הן רוצות? איך יכול להיות? הן רוצות. תתפלאו, אבל התופעה הזאת נמצאת כבר בתנ"ך. הנה כמה דוגמאות. בפרשת השבוע, פרשת בחוקותיי, כתוב אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. גם חוקות וגם מצוות הן מילים ממין נקבה. ובפסוק כתוב אותם בזכר. אותם ולא אותן. על בנות יתרו כתוב ויבואו הרועים ויגרשום. ויקם משה ויושיען וישק את צונם. ויגרשום במקום ויגרשון. צונם במקום צונן. גם הופיע כי יראו המילדות את האלוהים ויעש להם בתים. להם במקום להן. ובחזון העצמות היבשות כתוב על העצמות מן הקבע. הנה אני מביא וכם רוח. וחיתם ונתתי עליכם גידים. והעליתי עליכם בשר. וקרמתי עליכם אור ונתתי וכם רוח. וחיתם וכו'. שימו לב לצורות זכר. בכם, עליכם ועוד. יש במקרא לא מעט צורות כאלה שכתוב בלשון זכר לנקבה. והתופעה הזאת רווחת בעיקר בכינויים כגון אותם, להם, צונם וכדומה. הדוקטור ניסן נצר משער שהסיבה לכך היא שהגוף הסתמי כוללני במקרא הוא הזכר. ולפיכך הוא עשוי לכלול גם את הנקבה. כמו בפסוקים האלה, גמלים מניקות. גמלים זכר, מניקות נקבה. ותצנה שתיים דובים. תצנה שתיים נקבה. דובים, זכר.